בוקר טוב לכולם, יום שלישי, 27 בספטמבר, השעה עכשיו 8 בבוקר, אנחנו עם עדכון מצב הים ותחזית גלים. Surfing Israel, 4K. אין אימון יותר טוב לגלישה מאשר גלישה, מאשר התנועות של הגלישה. זה פשוט מושלם. אז חברים, אין לנו גלים היום, הים כמעט במצב פלטה לגמרי. טמפרטורת המים מתקררת כבר ל-28 מעלות בימים האחרונים. ים טוב בעיקר לצלילה, שחייה וחתירה על סאפ. בשעות הצהריים והערב ינשבו רוחות צפוניות בינוניות. התחזית להמשך די פשוטה, לא צפויים לנו גלים, לפחות עד יום ראשון, הים יישאר במצב כמעט פלטה. אני כמובן אמשיך לעקוב ולעדכן אתכם, תנו לייק לסרטון, שתפו את הערוץ ושיהיה לכולם חג שמח.